ב-2002 מחליטה המדינה להפריט את חברת הספנות הלאומית צין, ומציעה למחירה את חלקה. מכיוון שהשליטה בצין כבר נמצאת בידי החברה לישראל, והקונה המיועד יחזיק למעשה במניות מיעוט, מציעה המדינה למכור את חלקה עבור 143 מיליון דולר בלבד. מה המדינה רצה להיפטר מנכס, לא רק שהוא אסטרטגי, הוא גם שווה הרבה כסף. מי שעיניו בראשו ורואה את החוסר העצום היום באמצעי הובלה ימיים בעקבות הפרוספריטי בסין, מבין את זה, זאת אומרת, אני לא צריך מומחה לי המהות. בוא תראה את התזרימים שלה, בוא תראה את התזרימים המזומניים, בוא תראה את הרווח העתידי, תעשה מכפילים, תסביר לי איך הגעת לסכום המגוחך.